א' מקיבוץ יפתח, חי שם מאז שנולדתי. יש לי משפחה, 4 ילדים ואישה. 7 באוקטובר תפס אותנו שהיינו ביפתח. אני הייתי בכיתת כוננות, אז רצתי ישר לגדר. הקיבוץ שלנו נמצא כקילומטר מגבול לבנון. המשפחה שלי הייתה בטיים-אוט, זה מקלט של הבעל של אחותי, נעולים, היו מחוברים לחדשות, להבין מה קורה. אחרי כמה זמן המשפחה החליטה לעזוב למרכז. אני נשארתי ביפתח עד שהעניינים יותר התבהרו. מאוחר יותר קראו לי ביחידה להתגייס למילואים. בעצם במילואים אני סמ"פ בפלוגת צמ"ה, D9'ים ועוד כל מיני כלים, טרקטורים גדולים כאלה. אני מדבר עם פנים מטושטשות בגלל שיש ארגונים בעולם שמחפשים חיילי צה"ל, מאשימים אותם בפשעי מלחמה. היו לי חששות, איפה הנקודה שבה אני צריך להיות עכשיו, האם ליד המשפחה או ליד החברים שלי בצבא. זו הייתה החלטה מאוד קשה. בסוף אנחנו מבינים שהאירוע פה הוא אירוע גדול. אנחנו חייבים להתגייס כדי לשמור על העם שלנו, כדי שנוכל, שיהיה לנו אחרי זה לאיפה לחזור. הילדים ידעו שאני במילואים, וידעו שחלק מהזמן הייתי באזורים שהם מסוכנים, אז כמובן שהם דאגו. הגדולים יותר הבינו את הסיטואציה, וגם כל כמה ימים הותר לפרסום איזה אירוע שקרה, איזה חייל שנהרג. היו מצבים שהיו שיחות טלפון עם ליליה שהיא סיפרה לי שהילד הזה לא ישן בלילה, ושהוא שואל אותה איפה אבא ולמה אבא לא עונה ולמה אבא לא מגיע, וככה היא בלי מילים כל כך, היא לא יודעת מה להגיד לו. ואז אני מגיע וכאילו הכל בסדר, אז עוד פעם אני הולך. ואז חזרתי, היה לי איזה ככה 1.5 חודשים, 3 להיות עם המשפחה, ואז התחילה המלחמה גם בלבנון, ושוב קראו לנו. יצא לי להיות באיזושהי התקפה ליד הקיבוץ שלי, ליד יפתח. היינו שם 8 ימים בתוך הכפר. באחד הערבים שם ישנו באיזה אחת הדירות. החיילים שהיינו איתם מהנחל קיבלו חבילות, ואחד מהם פותח את החבילה ומקריא פתק: תודה רבה לחיילים הגיבורים ששומרים לנו על הבית, אתם מנצחים את הרעים, אוהבים אתכם, ילדי כיתה א' שהקיבוץ יפתח. ואז כבר היה לי ילד בכיתה א', וזה כאילו, פתאום אני שומע את זה, ומה הסיכוי שאני נמצא בחדר, שמישהו קיבל חבילה מהבן שלי, ואני שומע אותו מקריא את הפתק הזה. זה היה מאוד מאוד מרגש. ממש במשימה האחרונה שהייתה לי, לפני שהיינו צריכים כבר להשתחרר, זה גם היה בסיום של אותה משימה. התחלנו כבר לחזור חזרה, להתקפל לכיוון הגבול. ופתאום שמענו פיצוץ מאוד מאוד גדול. אנחנו היינו בטוחים שיורים עלינו מרגמות, כי הם ירו עלינו כמעט כל יום. ישר אנחנו מתחבאים מאחורי איזשהו בניין. אחרי כמה שניות אנחנו שומעים בקשר דיווח: ברגר קיבל נ"ט נגד טנקים. יצאנו מהמסתור, הבנו שזה כנראה אירוע אחר, ואני רואה ברגר עולה באש, ואני מבין שמת לי חייל. אני מבין שביום האחרון שלי לא הצלחתי לשמור על החיילים שלי. והיה לנו בראש השנה, במקרה בקיבוץ, חלק מהקהילה וזה יש אלון, ושאלו כל אחד מה הוא מאחל לעצמו לשנה החדשה. ואני החלטתי לעצמי שאני אחזיר את כל החיילים שלי חזרה הביתה בשלום. ואני רואה את הדבר הזה ומבין שנכשלתי.
אני מגיע לאזור ואני אומר להם, תעלו מהר, כאילו, הבנתי איפה הם מתחבאים. מהר מאוד הם עלו על הכלי, היינו איזה 12 בתוך אמר של, יש בו 4 מקומות. אחד על השני, ככה זה, ואז בעצם אנחנו שואלים מה עם חייל, מה קורה איתו? חייל שלי, גם חייל שאני איתו כאילו כבר 10 שנים. מכיר אותו כאילו הכי טוב שיש, ואני מבין שהוא נפצע קשה, אבל שהוא בחיים, שפינו אותו בהכרה. כבר אני איזושהי אבן ירדה לי מהלב, אבל מחנק כזה שאתה כאילו היית באירוע שחייל נפצע קשה באחריות שלך. באותו ערב נסעתי ישר לבית החולים, הגעתי עוד לפני המשפחה שלו, ראיתי אותו, ראיתי את הפציעה שלו, הבנתי שהוא ישרוד, שהוא יצא מזה. בעצם זה כבר אחרי האירוע הזה, הרגשתי שאני צריך לחזור, למרות שזה היה מול המשימה האחרונה שלי. הרגשתי שאני צריך לחזור, נכנסתי אחרי זה עוד פעם, כמה ימים, ואני רואה איזה תורן מאוד מאוד גבוה מול כפר יובל. יש לי חבר בכפר יובל, אודי איילון, שבמהלך המלחמה אח שלו ואימא שלו, מירה וברק, נהרגו כתוצאה מפגיעה של טיל בבית שלהם. והדגל הזה ממש, התורן הזה היה ממש מול הבית שלהם. ואמרתי לעצמי, כשאנחנו מגיעים לפה מחר, אני שם פה דגל ומקדיש אותו לזכרם. לזכר מירה, ברק, איילון, זכרונם לברכה, השם ייקום דמם.